הודעה, תלמידים שנמצאים פה בין הזמנים או חלק של בין הזמנים, לא להודיע לו, לא להודיע לי, להשתדל להביא מזון. ידוחות פסח, האם למכור חמץ או עדיף שלו? עדיף שלו, כי יש הרבה קושיות על מכירת החמץ. כמבואר בספרים וגם בספרים שלי על פסח. ולכן יש למכור בשני אופנים. או שזה הרבה, עולה כסף, או שזה חומרה, זה לא ממש חמץ, אבל אולי ריבה, ריבה קשרה לפסח, אבל השתמשת לפני פסח, אולי נפל קצת לפני, אולי, אבל זה ספק, אולי בטל ואולי אולי. כלומר, למכור או מה שיש הרבה, זה לכסף, או מה שספק או חומרה. והשאר, לגמור לפני פסח, או לתת לחברים, או לתת לארגוני עניים שעושים. שאלה ב', מה צריך לנקות לפסח? כל זה אפשר לסכם בחמישה מילים שאמרו היהודים, היקים, שמוץ יסדוך ניש חומץ. לכלוך הוא אכן בכל זאת לא חמץ. תסמכו עליהם שבבית שלהם לא היה לכלוך, לא היה שמוץ. בוודאי ניקו ניקו, אבל זה לא קשור לחמץ. אדם רוצה לעשות, שאחר תראה זה נקרא ניקיון אביב, יעשה מה שהוא רוצה. זה טוב, טוב מאוד, אבל זה לא קשור לפסח. זה סתם דבר טוב, הזדמנות טובה. לכלוך הוא לא חמץ, כי הוא נפסל לאכילת כלב. מה? אולי יש בלכלוך חמץ, אבל החמץ שבלכלוך שבחמץ הוא נפסל לאכילת כלב. מה? בכל שיעור, אם הוא נפסל לאכילת כלב, הוא לא חמץ. סיפרתי פעם, אחד שאל את הרב סולובייצ'יק על משחת שיניים. הוא אמר, זה בסדר, זה נפסל לאכילת כלב. אבל הכלב שלי אכל משחת שיניים. אמר לו, תגיד, אתה מאמין לכלב שלך או אתה מאמין לי? טוב, אנחנו לא מדברים שבאמצע השולחן יש חמץ עם לכלוך. תחת הארון, תחת המקרר, תחת התנור, אין שם כזית. חמץ, במקום אחד, שזה קופסת גפרורים. ואם יש, הוא נפזל ומלוכלך, ואפשר לך לאחר. יש לך חוששים פחות מכזיים? יש לך חוששים פחות מכזיים, אבל לא חייבים להחמיר. לכן לא חייבים להזיז את הארון וכו'. גם הוא נחשב קבור. אתה קובר חמץ תחת האדמה, אין בעיה. ובכן, כל המקומות האלה שקשה מאוד להגיע, לא חייבים. גם התנור, התנור הוא ודאי חמץ. אל תשתמש בתנור,
תשים מדביקות, ואתה לא צריך לנקות. אין שם פירורים כזית. וגם פירורים קטנים, לוקח 5 דקות. אז איך אני... לא יהיה לי תנור לפסח. קנה תנור לפסח ב-200 שקל לכל הפסח. אז מה, כמה זה עולה כבר? טוסטר, אובן. כנל... מה כנל? כנל... מדיח כלים. חבל איזה... תדביק. כנל... טוב, קיריים צריך. אבל תכסה בנייר כסף. נגמר. לא עבה מדי, כי הוא לא ניתן לעיצוב, לא דק מדי, כי הוא נקרא. תכסה את המשטח התחתי בנייר כסף, תכסה את הברזלים בנייר כסף, תכסה את הפלטה בנייר כסף, לא עבה מדי, זה גם מסכנת נפשות. היו שריפות בגלל זה, מתחמם יותר מדי. לא דק מדי כי נקרא, הכסף יענה את הכל. רק שזה לא כסף אלא אלומיניום, לא משנה. בתר שמה אזלינן, שקוראים לזה נייר כסף. חדר ילדים, כולו חמץ אחד גדול. סגור את הארון, תשים דבק, אז מה ילבש? אתה ילבש, תשים בחוץ על הכיסא וגמר הנאור הזה. וגם הצעצועים שלו. מלא חמץ. ייקח 4 חודשים לנקות. תסגור כל הצעצועים שלהם, אז איך הוא יצטעצע? תקנה לו לכבוד פסח. צריך לקנות דברים. אז כל המקומות האלה, תסגור. וגם אם יש חמץ, יכול להיות בצעצועים של הילדים יש חמץ ממש. כי האמא שלו אומרת לו, תאכל, תגמור כבר את הלחם. כן, אמא. הולך, לא רואים, דוחף בצעצועים. אכלתי, חמוד, הוא לא אכל, הוא רימה. אז יכול להיות שיש חמץ, תכלול במכירת חמץ. גם ארונות עם כלים חמץ. תסגור, יד רק דבק. אין פירורים כזית. גם מי שמחמיר, כולל. מה, אפשר מכירה חלה על פירורים? לא. אבל פירורים עקב דברים אחרים. אגב, מי שאין לו חמץ בבית, שיעשה מכירת חמץ, כן. כי אולי יש לו, הוא לא ידע, הוא לא חשב. לכן, שעשה מכירת חמץ. יכתוב מכירת חמץ. כל חמץ שיש לי בכל מקום בבית. כי אם הוא אומר בארון הזה, ארון הזה, ארון הזה, אז זה לא, בארון אחר. לכן, את כל המקומות האלה. לסגור וכו'. האם צריך לבדוק את הבגדים של הכיסים, את הכיסים של הבגדים? כן, אבל אל תלבש את הבגדים האלה. תסגור בארון, נייר דבק, נגמר. תבדוק רק את הכיסים של הבגדים שאתה לובש בפסח. כל זה אמור בכל מקום. אבל איפה שאוכלים, אסור שיאפילו פירור של חמץ. כי הוא יכול ליפול באוכל. שולחן אוכל צריך לנקות היטב או לחסות. מפה, מפה. מפה יפה, מפה פשוטה, מפה רזרבית, אז אתה לא צריך לנקות. אלא אם כן נבוג חמץ ברגליים, זהו, אתה רואה. וגם המטבח, המקרר, צריך לנקות אותו היטב. אבל בפריזר, לפעמים למטה יש כזה רשת, ונופל חמץ. אתה לא צריך להשתמש במברג. גם אתה לא תדע לסגור אחר כך. אלא זה קבור. גם אוטו מלא חמץ. אז מה, נתחיל לפרק כל הכיסאות, הכל, הכל? לא. איפה שאתה רואה,
אינו רואה, אתה מנקה. מי שיש לו עיקר שווה בבק, מי שאין לו עיקר סמרטוט רטובה, יביר, יביר, יביר. אבל מה שקבור תחת הכיסאות בכל מקום, ואין מגע ואין... לא ניתנה התורה לבעלי מברגים. גם יהודי שלא יודע להשתמש במברג, יש פוסקים שמותר להתחתן איתו ושאר קולות. לא חייבים להשתמש במברג, גם אמרתי. הוא יפתח, אחר כך הוא לא יודע לסגור. ככה יש לנו ניסיון כמה אלפי שנים. לכן לא חייבים להשתמש במברג, לא במקרה, אלא צריך לנקות היטב. איך קוראים לזה? הגומי. זה קבור, מלוכלך וזה. לא צריך לפתוח את הגומי, לא תדע לסגור. אפשר, למשוך, לנגן, למשוך, לנגן. שלוש דקות. מה? זה פשוט להוציא ולהחזיר. אני רואה שאתה שייך לכת בעלי המברגים. ארבע כתות רואות פני השכינה. בעלי מברגים, בעלי מיקרוסקופ, בעלי טלסקופ ובעלי סקופ. אנשים לא יודעים להשתמש במברגים. מי רצה לשאול? ספרים, יש שתי אפשרויות. אם אתה רוצה להשתמש בספר הזה בפסח, בארוחה, צריך לבדוק דף דף. לא מספיק לשים אותם במרפסת כדי ש... על האל בהן הרוח. כי לא כל אחד לא מרפסת, לא תמיד יש רוח, וגם הרוח לא מעלעל את כל הדפים. ולכן, אם הוא ספרים, הוא לא משתמש בהם איפה שאוכלים, אין בעיה. הרי אין שם ביסקוויט שלם. אבל אם זה מקום שאוכלים, שיקנה ספר לפסח. יקנה מסכת פסחים. ואם הוא יגמור מסכת פסחים, איי, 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 יקנה ספר אחר. מותר גם ללמוד מסכתות אחרות. אז זה תלוי אם הוא לומד בספר הזה או לא. ודאי, ברכונים כל הדברים האלה. צריך לפסח ממנה, כל אחד יש לו בבית. 4,000 ברכונים. כל חתונה שהולך, הוא מקבל 700 ברכונים. כל הבית מלא ברכונים. אם הוא לא מכר את החמץ... לא, הוא מכר אותו כמו שאב אמר, שבכל זאת הוא מכר, למרות שהוא חשב שאין... אם הוא מכר, הוא מכר. אז זה לא חמץ שעבר עליו הפסח. לכן מותר להשתמש. כל מה שאנחנו מחמירים, לא להשתמש ביתר המחירה. זה לכתחילה, אבל דיעבד, זה מכור. גם אם זה ספק, חמץ שעבר עליו הפסח. בכל, אין בעיה. נדרבנן, חמץ שעבר הפסח. מה עוד אפשר לנקות בבית? חדר שלא נכנסים באף פעם עם חמץ. נגיד אחד יש לו משרד, נקי, יפה, אליגנטי. לא צריך לנקות. הוא יודע שהוא נכנס עם חמץ. איפה שיש ילדים, הם נכנסים לכל מקום עם חמץ. כל היום אוכלים, מפזרים, מחביאים, מסדרים. אז צריך, כמו שאמר. מה עוד אפשר לנקות? מה? ספה. ספה, מה שיש חמץ, קבור. צריך לבוא. כמובן, חומרה, גם לפרק את הספה, לחפש היטב היטב. אבל לא חייבים, זה קבור. לנקות מהר. מיקרוגל, לנקות, להרתיח מים. חצי שעה, אם זה נגמר להחליף את המים, ואמרו לשים בתוך כלי, בתוך קרטון, כי גם בשר בחלב, אותו מיקרוגל, עם מכסה מיוחד, קופסה מיוחדת, אז גם בפסח, מנקה, מרתיח, צלחת
אם שמים ישירות על הצלחת, צריך להגיד את הצלחת. אבל אם לא, לא שמים ישירות ולא נשפח בצלחת. אבל לשים בקרטון יפה, סגור, אז אין בעיה. מיקרוגל, די כלי מיוחד. זה לא, המיקרוגל הוא לא חם. הגלים מרתיחים את המים שיש בתוך המזון. יוצא שלא המיקרוגל, הדפנות, מחממות את המזון, אלא המזון מחמם את הדפנות. היו על זה הרבה ויכוחים. בהתחלה זה היה נדיר. אז אמרו שזה, יש לזה דין, לגבי בשר וחלב וכולו, לא של אש, אלא של חמה. חמה זה דבר בלתי שמש. זה דבר בלתי שגרתי. דבר בלתי שגרתי, מדרבנן. או תולדות החמה. מדרבנן. חמה זה מותר. תולדות החמה זה מדרבנן. אש זה מדרבנן. תולדות האש מדרבנן. יוצא שחמה זה מדרבנן. זה מותר. אני שם בחוץ כוס בשמש. ותולדות החמה, אני, יש כוס שיתחמם בשמש, שם מים, תולדות החמה, מדרבנן. אומר המאירי, יפה כוח הבן מכוח האב. בהתחלה, מיקרוגל היה נדיר וזה. אבל השאלה האם זה שגרתי, לא שגרתי. רב אחד שכחתי שמו, מלא שאלות ותשובות רב אנגלי. ליתר ביטחון, הוא שאל את הטבח של המלכה. האם למלכה מבשלים במיקרוגל? הוא ענה, או, שוקינג. שוקינג, הכוונה, מזעזע. הוא לא ענה. השאלה עצמה היא מזעזעת. זה דין בשאלה. או, במבטא אנגלי, או, שוקינג. אבל עכשיו, יש מיקרוגל עם זה. יש מיקרוגל עם תנור. אז זה כמו תנור. מה עוד אפשר לנקות בבית? מברשות שיניים. משחת שיניים זה לא חמץ. לא עושים משחות שיניים עם חיטה שעורה וזה. חיטה שעורה, שיבולת שועל, שיפון, כוסמין. לא להרבב בין כוסמין וכוסמת. כוסמין, מיני דגן. כוסמת, זה קטניות, זה כזה חום, המכונה ביידיש קשה, ובאנגלית שכחתי. זה קטניות. כוסמין זה חמץ גמור. אני רוצה לשאול. אם תינוק או ילד שלא חייב במצוות, מכניס לפה משחק שיש בו קצת שאלות של חמץ, יש בזה איסור? זה לא מסווה מזה. לא תאכילום, אסור לתת לאכול לא כשר ילד. אם הוא לוקח לבד, אין טענות, אבל אנחנו, אסור לנו להאכיל אותו. והוא גם יכול לקחת חמץ מן הצעצועים, להסתובב עם צעצוע ולפזר במדבר. ולכן, או שתנקה אחד אחד כל הצעצועים, ובאותה זמן תקשיב שיעורי גמרא, או תסגור ותקנה לו צעצוע. כלי פלסטי, אתה שואל אם מותר להגעיל. בהתחלה אי אפשר היה להגעיל כלי פלסטי, כי זה נעשה ירמוזי. עכשיו, יש כלי פלסטי מעולים, הם לא מתקלגלים ברתיחה, אפשר להגיד כלי פלסטי, אין בעיה. יש כל מיני זכוכית מסוג חדש, שכחתי את השם. מה?
פפיירוס זה ישן. קורל. קורל. דברים כאלה. זה זכוכית. צבעונית, אבל זה זכוכית. אכן, יש לה זה דין. כל דיני זכוכית. גם לגבי בשר וחלב, גם לגבי פסח, לאשכנזים כאשכנזים, לספרדים כספרדים. זה זכוכית. גמרנו עם הניקוי. האם חייבים להגעיל שיניים תותבות או סתימות? כי לגבי הגוף, הגוף אינו בולע ואינו, אינו בולע ואינו פולט. לכן אתה לא חייב להגעיל את הלשון ואת הפה. אבל מה אם השם לא יאכל חמץ חם 24 שעות לפני זמן איסור חמץ? אם זה מכשיר שיניים, איך זה נקרא? פלטה. אי אפשר להרתיח, זה מתקלקל. ינקה היטב, לא יודע, אקונומיקה וזה. ושוב, לא יאכל חמץ. אבל יש פוסקים, כן חייבים להגעיל את הלשון. מי שרוצה לדעת איך, יקנה ספר שמירת הלשון. שם הוא אומר איך להגעיל את הלשון. לא רק לפסח, מחמירים, גוזרים כל השנה בגלל פסח. מה עוד אפשר לנקות לפסח? לא לאכול חמץ חם 24 שעות לפני זמן איסור חמץ שהוא שעתיים לפני חצות. מה זה מקומות ציבוריים? ישיבה צריך לנקות. כן. יום רביעי, ניקוי כללי. יום רביעי, מנקים היטב. אבל המטבח סגור. כי לנקות מזבח זה כבר ים שאין לו סוף. זה קריאת ים סוף, שיהיה מתאים לפסח. אז אי אפשר לנקות את המטבח. אוכל לו את המחסן. אמרנו, מי שנמצא פה, נראה איך לפתור את הבעיה שיהיה לו אוכל. אמרנו. כן. יש קירה עם אינדוקציה. אין מה לעשות. אי אפשר להגעיל אותם. אי אפשר כלום. ולכן, אי אפשר גם לצפות אותם בנייר אלומיניום, כי זה מתקלקל או משהו. מה? נייר אפייה? יזורף. ולכן, צריך לנקות היטב, במיוחד המסביב. אם אפשר לשפוך מים רותחים על המסביב, אם זה לא מקלקל, ולשים סיר, בלי נזילה, וזהו. אני חושב, האינדוקציה אפילו לא מתחמם, נכון? נכון? מתחמם. מתחמם. מה? מתכת. שמים מתכת, סיר, מפעילים חצי שעה, שיתחמם. זהו, זה מה שאפשר לעשות. כן. זה טוב מאוד. אבל יש עוד סוג ששכחתי. לא, הנה. מה? קרמי. זה מתחמם הקרמי? אז מה לא מתחמם? חשמל, ודאי מתחמם. מה? האינדוקציה, הסיר מתחמם, והעסק לא מתחמם. נכון. קרמי, אמרתי, אינדוקציה לא מתחמם. זה דומה למיקרוגל, זה גלים עוברים. טוב, הקיצור, כמו שאמרנו, לשים סיר, חמם חצי שעה. מה יש עוד? תבניות. צריך ליבון חמור.
עם ברנר. הגז של הברנר עולה יותר מה... זה וזה מתקלקל. תקנה לפסח, גמרנו. אי אפשר. מלחם של שבת זה ככה. אם הוא לא במגע עם חמץ, לא צריך כלום. אם הוא בא במגע עם חמץ, יבש, למעלה, זה שום דבר. אין בלי יבש. אם שמת חמץ רטוב למעלה, הכל חמץ. צריך הגלה. זה מסובך הגלה. אם זה, אם הוא לא חשמלי, אפשר להגיד. אם הוא חשמלי, אפשר להגיד. מסובך. צריך להרתיח, מלמעלה, גלישה. ולכן, שים בצד, קנה אחד לפסח ב-80 שקל. שאלות פחות מ-70 שקל אני לא עונה. אלא אם כן, אדם הוא עני. כן. מה יש עוד שם? מה? אם פירורים נופלים בפנים, כן, אבל אתה מניח למעלה, שיתחמם. אין, על המכסה. ואתה בטוח שלא נפלו פירורים. מי שרוצה, יניח על המכסה, על צלחת או משהו כזה, שתתחמם. או יעטוף את הלחם בנייר אלומיניום. כדי להיות בטוח. מה יש עוד בחיים? תרופות. כל תרופה. תרופה זה לא אוכל. אם אין לה טעם. אוכל, זה לא אוכל, זה לא חמץ. תרופה שיש לה טעם, זה בעיה. גם מברכים שהכל. על תרופה שיש לה טעם. סירופ טעים, כדור מציצה, צריך הכשר לפסח. אז יש כזה רשימה של קופת חולים, לראות אם זה כשר או לא. אם לא, צריך תחליף. אם אי אפשר תחליף, צריך לחקור היטב. יכול להיות שאין לזה הכשר לפסח, וזה כן כשר. למה אין הכשר? כי המפעל לא ביקש, מצפצף, הוא לא רוצה למה זה. נזכרתי סיפור. באו אליי, אמרו לי, תראה, מה יהיה עם יחידת עוקץ? זה כלבים לאומיים. לא יודע אם לאומיים דתיים, אבל לאומיים. ומה יאכלו בפסח? בפסח, מה היה עד עכשיו? עד עכשיו, היו שני מפעלים בעולם. אחד עושה בלי חמץ, השני עם חמץ. ושזה שבלי חמץ נסגר, אז יש רק המפעל עם חמץ. אמרתי, נותנו להם לאכול משהו אחר. אמרו לי, אתה הוזה, כלב, הוא חייב לקבל בדיוק, בדיוק, אותו יום, אותה ארוחה, כל דבר, אם לא, זה גורם לו כאב בטן, עייפות, הוא לא מתפקד. וזה פיקוח נפש. כלבי יחידת עוקץ. אמרתי, תעבירו לי את השם, את איך מייצרים את זה. בדקתי, באמת יש חמץ. אבל החמץ, מבשלים אותו פחות מחי מינוטן, ככה אומרים בעברית אמיתית. בעברית של ציונים, 18 דקות. מבשלים אותו פחות מ-18 דקות. ואז הוא לא חמץ. הודעתי להם את זה, ואתם יודעים מה קיבלתי תמורת זה מהכלבים? שום דבר. לך תעשה טובה לכלבים. מתנהגים כמו כלבים, כן, מה זה אומר? חשבתי, יבואו כלב וכלבה עם פרחים, משהו. לא. פעם הבאה, נו.
התרופה שמזריקים לווריד זה לא אוכל. לכן אין בעיה. זה לא אוכל. אלא אם כן אתה מזריק לווריד, לא יודע מה, וויסקי, אבל כדי להיות שיקור מהר. אבל זה לא אוכל. אותו, כל ה, גם כל המשחות וכל הסבונים וכל זה, זה לא אוכל. זה לא חמץ. אלא אם כן, יש גם משחה טבעונית, צמחונית, טבעונית, שאדם מכין, אפשר לאכול אותה. עם חיטה, עם זה. באופן פשוט, כל זה לא אוכל. כל התרופות, אלא אם כן, זו תרופה טעימה. לעבור... אה, כי יש... לעבור עם אוכל. תבנית או משהו של אוכל של הרי, כאילו, בפסח עצמו. יש פה חמץ ברחוב. אבל אתה לא חמץ. אתה מפחד שזה ייפול. אה, זה לא ייפול. כשאנשים שואלים, האם מותר לעבור ברחוב ולראות חמץ? כמו שכתוב, בל ייראה. לך. מותר לך לראות. האם מותר להריח, ריח של חמץ ממאפייה? זה כבר שאלה כבדה מאוד. דבר שאינו מתכוון, פסיקי שם וכלה וכו'. אבל לבוא בכוונה לריח לו. הוא מעשה במלך שלמה כשהיה ילד. באו אנשים לדין תורה. הוא נכנס לי למאפייה, הריח לחם שיש שלם. אמר לו, הילד שלם. טוב, זרק לו מטבע, דינג, קח בחזרה. הוא שילם לך בצליל. טוב, עד כאן. ואני מאמין לסיפור הזה? לא, לא יודע איפה זה כתוב אפילו. טוב, עד כאן.